ליגת הבורסה לניירות ערך. ואיך נאמר, סכנין מקווה שזה יהיה המפגש האחרון בין שתי הקבוצות הללו לעונה הנוכחית. היא רוצה להיות בפלייאוף העליון, הוא מקווה. 5 ניצחונות, 2 תוצאות תיקו. אז חשוב שיקי הראשון היום. יצאנו לדרך, ביתר ירושלים פוגשת את בני סכנין. ביתר חזרה יפה מאוד להגנה. הנה ההולנדים, עוד ניסיון, מלמד מנסה להגיע. גן הראשון, קריאף מרחיק. יש כאן עבירה. אסלבנק עכשיו מתגלגל, תגיד? לא, עכשיו הוא מגלגל. אתם מוזמנים להיכנס לאפליקציה שלנו, לבחור את השחקן האמיץ מנצח של המחזור. אני אתראה את נתוני החזקת הכדור, שלא מספרים כלום על המשחק בעצם. אולי עכשיו ירדן שואה, עם ההקפצה, אסלבנק מנסה להגיע לכדור. קצת ארוך מדי בשבילו, אבל... ביתר צריך להזכיר, ספגה שער ממכבי פתח תקווה בתרגיל חסימה. כדור קרן. הנה כדור הקרן, קרן קצרה, והכדור פנימה! 1-0 לסכנין, פוליץ' נוגח מ5 סנטימטרים לרשת. הראשון, הנה אנחנו נראים, שואה בראשון, טעות קשה שלו, הוא חייב הוא להגיע לכדור בכדור, הזה. הוא נוגע בכדור, שואה, שואה, תסתכל. לדעתי קאבה, לדעתי קאבה, בוא נראה. קאבה לדעתי מסית הכדור ופוליץ' על קו השאר, אבל השחקן שעומד בראשון הוא השחקן הכי חשוב, הוא עמד גם עמוק מדי, לא תקף את הכדור, ולמרות שהכדור היה נמוך, הוא סט על ידי קאבה ופוליץ', כמו שאמרת, 8 סנטימטר, 1-0. ולזרגרי שיש את היכולות האלה, הוא קצת חסר ביטחון. שמאוד לביתר, יש כאן עבירה, יש כאן עבירה, וגם כרטיס צהוב. לזרגרי, עושה שם איתמר ניצן ומלמד, ושניהם מקבלים צהוב, השופט אומר להם, תמשיכו לריב, אין בעיה. יפה מאוד. פתר את זה בקלות. נכון. שיפוט טוב מאוד. הנה, שים לב, זה מאוד מיותר. נכון. לא צריך להרים אותו, והוא לא צריך לדחוף אותו. עכשיו יש הרבה שחקנים של ביתר בהתקפה, ואפילו בעמדות קדמיות. הנה הניסיון לביתה, עמוס לוקח בקלות, וחבל, היו שני שחקנים, גם הרמן הצטרף ממש עד תיבת ה5. הנה אוחנה עם הנגיעה הראשונה שלו, קונטה יוצא קדימה, ודגני יקבל כרטיס צהוב. הנה כדור הקרן, בחדה, קריאף! הצלה גדולה, ממש מקו השער! לדעתי נשרקה פה עבירה, תכף נראה, גנאי מציע. על ספורקסליידה אולי. תראה את המקיחה, תראה כמה זה היה כזה, הלך למסגרת, עם היד. ביד, כן, אבל הייתה עבירה. שתה פה עבירה על השאלה של מי, פה הם... הנה עבירה על ספורקסליידה, כן. כאחרת זה פנדל. מה זה פנדל? זה כמו קארם ג'אבר. רן שרייבר סימן 4 דקות, אבל זה כנראה 4 דקות, אני לא יודע ממתי, כי כבר יש 6, וזהו. שריקת הסיום למחצית הראשונה, 1-0 לבני סכנין. אז יכול להיות שגם הוא יעשה איזשהו שינוי כדי לשמור עליו על הממשלה. יצאנו לדרך עם המחצית הכל כך, כל כך חשובה. לא אותו שחקן, אבל לא תורה מספיק. זו עבירה. צהוב. אבדל הג'אבר מצטבר, מה שנקרא, זה לא העבירה הראשונה שלו. חנה עם ההקבעה, והאסלבנק למשקוף! כך כועס על ה... כן, ותראה, תראה את המצב של המשקוף. קודם כל סכנין עומדת בדרך כלל מצבים כאלה, אתה מעמיד שני קווי אזורית בדיוק מהסיבה הזאת, כי כשכל הקו שוקע, השחקן שבא מקו שני הוא פנוי, הוא עולה נהדר אסלבנק, באמת חסר מזל, כדור רך ויפה של אוחנה. שוב אוחנה, שועט קדימה, מנסה למצוא את אסלבנק, אסלבנק בתוך הרחבה, איזה שער גדול! איזה שער גדול של אסלבנק! עמוס היה ליד העמוד, אבל עמוס... הנה ההבדל, אוחנה מקבל את הכדור בין הקווים, ואז הוא נותן... לדעתי הנבדל. לא בטוח. מסירת הולכה אדירה של אוחנה, ותראה, עמוס לדעתי חושב שהכדור הולך החוצה. לא סוגר טוב את הפינה הקצרה. אסלבנק מסדר את הגוף, זה בעיטה קשה, הכדור קופץ.
הולך לו, שולח פצצה לפינה הקצרה, יש לעמוס חלק מניות מחורה בשער הזה, אבל עדיין גם אוחנה, גם אסלבק וגם אבוקסיס עם החילוף המצוין שלו, הם אלה שאחראים על השוויון של ביתר ירושלים. השער שער שועה עם הביתה ועמוס לוקח ביתר שלבד מחזיק את האמצע וגם פה הוא חוטף את הכדור לקאבה שועה מסתדר עם הכדור, הכדור מקבל הטעיה מהרגל של ג'אבר, עמוס חסר ביטחון בגלל השער, עודף מעל השער כמו שהכדור יחל בהחלט. הנה הקרן, מיכאל אוחנה עם ההגבהה, הסלבק נוגח, שועה לא מצליח לכבוש, ועכשיו זה בידיים של עמוס, איזו החמצה של הרמן. במשחק במתגם שונא מתנות יחיה, כי הוא קיבל באמת מתנה, הכדור נופל עליו בטעות עכשיו, הכדור פשוט, רגל שמאל שלו הייתה רחוקה, הוא מיער מאוד עם הביתה. הנה הקרן לסכנין. דקה 68, הגבהה טובה, ואיזו הזדמנות, שוב פולי. דלק קצת לרענן את ההתקפה. והנה עכשיו החטיפה, ופורסליידה דוהר קדימה, נותן לקונטה, קונטה, לא, שופט, מה? נותן לו קדיץ צהוב על הצגה? וואו. הוא קפה, כן. אבל בוא נראה, בוא נראה. יש כאן עבירה ברורה, הוא נותן לו מכה ברגל, רואים את זה. כן, אבל הכדור גם היה את הסכנין. תסתכל, תסתכל, הנה, ראית את המכה? בוודאי. עכשיו תורו של מיכאל אוחנה, הסלבק מתחיל את התנועה מצד שמאל, אבל השחקני סכנין די מאורגנים. אולי עכשיו ירדן שועה עובר אחד, שועה מוריד להסלבק, והסלבק יצא לו בין מסירה לבין ביתה. יופי של שיטה, תראה את זה, יש כאן עבירה. וגנאים יקבל את הצהוב ברגיל שלו. רצ'קין עובר יפה, אין שם עבירה, יש עבירה אומר השופט של שלטה, מקבל צהוב. רוטמן לדגני, דגני מוריד מרה, הנה הביתה, מסירה. כן, מסירה, זה היה בואצ'י. והשופט שורק לסיום ההתמודדות, כך זה נראה, כן, הנה, כן, לוחצת כן, ידי כן. השחקנים, אחת אחת.